תתקרבו. 5 דברים שאת יכולה לעשות שבתוך 15 ימים תהיי יותר מאושרת בחיים שלך. 1. כל יום קחי 2 דקות ותנשמי עמוק. קחי אוויר, בואו נעשה את זה ביחד. ותחשבי רק על עצמך. אל תחשבי על שום דבר אחרת שאת עושה את זה. תעשי את זה כל פעם שאת מרגישה לחץ. 2. תעמדי מול המראה שלך ותדברי עם עצמך. אני בסדר. תדברי בקול.